בוקר טוב לכולם. יותר נכון בוקר, טוב נשאיר לימים אחרים. היום ה-25 בדצמבר 2023, י"ג בטבת תשפ"ד. מתכוון לפתוח ישיבת ועדת עלייה, קליטה ותפוצות. הנושא הוא התייחסות מערכת הבנקאית לעולים חדשים בתקופת מלחמת חרבות ברזל. זה דיון שהוא דיון המשך לדיונים שעשינו, והנושאים האלה שבו ועלו שוב. אבל בפתח הדיון ולפני שניגש לנושא הדיון, אני רוצה לתת לאודי גורן, בן הדוד של טל חיים זכרו לברכה, לדבר בפתח הדיון. בבקשה. תודה אדוני היושב ראש. לצערי אני שוב איתכם. עוד שבוע, אנחנו היום מציינים 80 יום. לפני שבוע וחצי קיבלנו הודעה שטל בן דודי נרצח ב-7 לאוקטובר ונחטף כגופה. ומה שאומר שבן דוד שלי עדיין חטוף, אבל עכשיו אנחנו יודעים שהוא יחזור אלינו בארון, ולא רק זה, אלא שהוא יחזור אלינו אחרון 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 בסדר העדיפויות, אני אומר, כפי שצריך להיות. בוודאי שקודם כל שיחזרו כל האנשים בחיים, ש-80 היום האלה עולים עדיין בחייהם. אני לא צריך לתמצת לכם את הקטסטרופות של השבועיים האחרונים, אבל אנחנו כרגע יודעים שלמעלה מ10 אנשים שנכנסו לעזה בחיים על הרגליים כבר לא איתנו. זה רק מה שאנחנו יודעים בוודאות. ואנחנו עכשיו נכנסים לימים ממש קריטיים, ממש ממש קריטיים, כשיש שוב מסע ומתן. אני בטוח שכולכם חשופים לזה, אנחנו לא, לצערי, לא יודעים שום דבר שאתם לא יודעים, אבל אנחנו, אולי הדבר היחיד שאני יכול כן לומר, שאנחנו מאוד חיים אותו ברמה היומיומית והרגשית, זה את תחושת הדחיפות ואת תחושת החירום. שאני לא אומר את זה כהאשמה, אלא פשוט זה היום יום שלנו, מהרגע שאנחנו קמים בבוקר עד הרגע שאנחנו הולכים לישון. אני עדיין חולם על טל, אני עדיין חולם על מה אנחנו צריכים לעשות בלילה. זה אין למשפחות באמת שום דבר אחר. וה-80 יום האלה עולים לנו בחיים, לא רק של החטופים, אלא עברנו סוף שבוע נוראי עם מניין החיילים שנפלו. זה טרגי בכל רמה. זאת אומרת, אנחנו לא רק משפחות של חטופים, אנחנו גם בכלל, אנחנו ישראלים לכל דבר. אני אתמול קיבלתי את הטלפון המשמח היחיד שקיבלתי מהשבעה לאוקטובר, שחבר מאוד טוב שלי יצא מטיפול נמרץ אחרי שהוא התנדב למילואים, נפצע אנושות, ואתמול הוא הצליח לכתוב לי הודעה שהוא יצא מזה. יש לי בן דוד נוסף שנמצא עכשיו בעזה כחייל. עוצמת הטרגדיה שאופפת אותנו מדי יום היא אדירה. ואני שוב חוזר לעניין הזה של לחץ הזמן. יש עלינו, מופעלים עלינו, שעוני חול אגרסיבי מאוד. אחד זה החיילים, זאת אומרת, איזה מחיר אנחנו מוכנים לשלם על השגת המטרות שהגדרנו לעצמנו, והאם המחיר הזה יהיה שווה את הגדרת המטרות האלה, או האם אנחנו צריכים לחשוב על זה בצורה אחרת. זאת אומרת, המטרה העליונה היא כמובן שיהיה לנו, כמובן להחזיר את החטופים, ובנוסף שיהיה לנו ביטחון בגבול המערבי של מדינת ישראל, ואנחנו צריכים לחשוב על איך זה יכול להיות מושג ואיזה מחיר אנחנו משלמים על זה. ובנוסף לזה, אנחנו מגיעים עכשיו לקיר מול אויב באמת אכזר מאין כמוהו, שפוצץ עכשיו את המשא ומתן. זאת אומרת, כל בן אדם בר דעת היה חושב, אוקיי, תראו מה קורה סביבכם, חמאס, תראו מה קורה לכם, ברור שאתם צריכים לחזור למשא ומתן. הרי זה מה שאומרים, הכוח הצבאי חייב לשרת את הבאתם חזרה לשולחן המשא ומתן, והנה הם עדיין פוצצו את המשא ומתן. זאת אומרת, ההרס שסביבם אנחנו מגלים לא נוגע להם, זה כן נוגע לנו. החיילים נוגעים לנו, המוות של החטופים נוגעים לנו, כי אנחנו לא הם. ערך חיי האדם הוא ערך עבורנו, והם מוכיחים מדי יום שהוא לא.
ולכן הדבר, הבקשה הנוספת שאני מעלה, ואני מעלה פה בעיקר ממי שיכול לדבר עם מקבלי ההחלטות ולהשמיע קול שעשוי להוציא אותנו מהפלונטר הזה, כי כרגע אני אומר ממש מפורשות, אנחנו מגיעים לקיר, הכוח הצבאי מופעל והם לא חוזרים למסע ומתן, הוא לא משיג את שלו. וגם אם כן, גם אם נצליח להתגבר על המכשלה הזאת, זה יביא אותנו למקום שהחיילים החטופים, שהגברים החטופים שאמורים להשתחרר אחרונים, לא ישוחררו. הם לא ישוחררו, כי אם הכוח הצבאי זה הפתרון היחידי שאנחנו שמים על השולחן, אנחנו מגיעים לקיר שחמאס, סינואר אומר את זה בצורה נורא גלולה. כרגע הדרישה שלו זה או שתעצרו ותיסוגו, שזה ימנע מאיתנו להשיג את המטרה השנייה שהגדרנו, וזה גם ימנע מאיתנו להחזיר את 40 החטופים האחרונים. ולכן הבקשה השנייה שאני מעלה פה, זה שאנחנו חייבים לחשוב מחוץ לקופסה, מחוץ לריבוע הזה שהגדרנו, שזה רק מלחמה ושחרור החטופים, ולהכניס פה עוד דברים למשוואה. המצרים מעלים עכשיו הצעות שאנחנו לא מתייחסים אליהם. ואם אנחנו רוצים להחזיר את כולם, אנחנו לא רוצים עוד 40-50 רון הרדים, אנחנו בוודאי לא רוצים עוד 40-50 גולדינים ורגבים, כי זה פשוט ישאיר אותנו במצב שחמאס ניצח. זה יהיה הניצחון של חמאס. אם לא נצא מהפלונטר הזה, וזו הבקשה שלי. אנחנו, הנה, זה המסר. אנחנו סומכים עליכם, אנחנו באמת סומכים עליכם, שתדעו לשים פתרונות על השולחן, שלוקחים בחשבון גם את טל שצריך להיקבר באדמות הקיבוץ שעליו הוא הגן, ובוודאי את החיילים שיצאו להגן והצילו חיים בשבעה לאוקטובר, ולא יכולים להיות גלעד שליט, הם חייבים לחזור. תודה. אודי, תודה. אני חייב לציין, אנחנו ב-80 יום האלה פותחים כאן את הוועדות עם הנושא הזה של סדר היום של כל מדינת ישראל, ובשעות האלה החיילים, הלוחמים, המפקדים, באמת הם מחרפים נפשם כדי לשחרר חטופים, כדי להציל אותם, כדי לנצח ולהציל את מדינת ישראל ולהגן עליה. אבל אל מול הממשלה אני כן לא מצליח להבין דבר אחד מאוד פשוט. איך יכול להיות שבשעה שאנחנו נלחמים כנגד מדינת עזה שנשלטת על ידי ארגון חמאס, דלק ואוכל ותרופות נכנסים בכמויות חסרות תקדים לתוך הרצועה, בלי שמדינת ישראל מקבלת שום דבר כנגד זה? אני לא מכיר מדינה שנלחמת במדינה אחרת, ובזמן שהיא נלחמת בה, היא גם מחמשת אותה, ודלק זה חימוש. צריך להבין, הדלק מניע את המנהרות, הדלק מוריד את הלחץ מחמאס. ובמקום להפעיל עוד לחץ על חמאס, אנחנו מורידים את הלחץ מחמאס. בעיקר, שזה הסעיף מרכזי בהסכם השחרור החטופים הקודם. והסכם שחרור החטופים הופר בידי חמאס. הוא לא קיים את הפעימה האחרונה שהיו צריכים להיות משוחררות בה נשים, והוא לא קיים את הסעיף שמחייב ביקורים של הצלב האדום לחטופים, כולל מתן תרופות. אז לא מתקבל על הדעת שבצד השני של המשוואה, מדינת ישראל ממשיכה מדי יום להכניס דלק לרצועה, להכניס אוכל, כדי שחמאס ושאר ארגוני הטרור, שבעה ארגוני צדקה שמשויכים, מוגדרים כארגוני טרור על ידי מדינת ישראל, הופכים להיות הגיבורים של האזרחים שם, כאלה שמחלקים להם את האוכל שאנחנו נותנים. אני חושב שבמובן הזה לא מופעל באמת לחץ אמיתי על חמאס ועל סינואר. מבחינתו ההרס יכול להימשך גם עוד חודשים ארוכים, אבל היה ברור לחלוטין גם בהסכם הקודם שנושא הציוד והדלק היה משמעותי מאוד מבחינתם. אני לא בטוח שהיה נכון אז להכניס אותם, ואפשר היה להשיג את ההישג הזה אז גם בצורה אחרת, אבל לא מתקבל על הדעת שבמצב שאנחנו נמצאים היום, משאיות הדלק ממשיכות לזרום לתוך הרצועה, ועוד נפתחים עוד מעברים, מעברים שבהם חמאס רצחו את כל מי שעבד שם,
בשבעה באוקטובר, מעבר כרם שלום, ואני לא מדבר על הברחות נשק ותחמושת, אבל בטח כשאנחנו מדברים על נושא החטופים והחטופות, הסיפור הזה של הציוד ההומניטרי והדלק בעיניי הוא בסיסי, הוא בסיסי. וזה פוגע גם ביכולת הלחימה שלנו וגם ביכולת שלנו להחזיר את החטופים. והנושא הזה לא ירד מסדר היום, לא בוועדה הזו ולא בבניין הזה ושל כל החברה הישראלית. נקווה לימים טובים יותר. אודי, תודה. תודה. תודה, ואני שוב רק מוסיף, אני, מה שאתה אומר, אנחנו בוודאי שחותמים על כל מילה, ואני, זה באמת חלק מהבקשה שלנו, להסתכל על מכלול הנסיבות שיכול להביא לשחרור החטופים בחשיבה קדימה גם. זאת אומרת, אני לחלוטין לא נוגד את מה שאתה אומר, יכול להיות שעשויה להיות איזה סיטואציה שמעבר הסחורות תורם למסע ומתן הלאה. אבל אם לא, ואם זה לא מקדם את המשך החזרת החטופים, ואם זה לא מקדם את הצעד הבא, ובוודאי אם זה לא גורם למחשבה מהסוף אחורה, מהחזרת אחרון החטופים, וחשיבה עד הפעימה הראשונה, אני מסכים איתך, דרושה חשיבה מחדש. בדיוק זו הייתה בקשתי. תודה רבה.